אני לא שמעת, מה? גלידה. גלידה. את אוהבת גלידה? מה את עושה פה? מה אנחנו עושים פה? תסתכלי קדימה כשאת הולכת. זה חם? נכון, כי חם פה. בקיצור, מה? בוא נחזור למקום שלנו? אורי. בואי, עכבר קטן. איפה החבר? איפה החבר? איפה עכבר? אין באמת עכבר, אני אמרתי שאת עכבר קטן. אורי עכבר קטן? לא. טוב, מה אנחנו רואים פה? מה יש לו פה? מה זה? נעליים שלו, נכון? באיזה צבע הם?